למי שלא מכיר, שמי נתן פלד, אני רופא, אני רדיולוג פעיל משהו כמו 25 שנה, והסיבה שאני פה, המוטיבציה שלי פה, להיות פה, זה שאני במשך יותר מ-15 שנה נמצא בשיתוף פעולה עם התעשייה ועם חברות סטארט-אפ שעוסקות בכל מיני אספקטים של דימות. במצגת שלי אני אתן לכם איזושהי סקירה על איפה אנחנו נמצאים, איפה לדעתי אנחנו נהיה בעתיד הקרוב, איפה הייתי רוצה להיות בעתיד הרחוק, ואני אספר לכם קצת על הניסיון שלי בקשרים ביני ובין התעשייה, ואני אספר לכם קצת מה אני חושב, ואני מקווה שיהיה זמן גם לדיון קצר. את השקופית הזאת ראיתי לפני משהו כמו 10 שנים באיזה מאמר שדיבר על מולקולר אימג'ינג, והוא הציג אז איפה אנחנו נמצאים ברפואה בכלל היום ואיפה אנחנו רוצים להיות מחר. והאמת היא שמאז ועד היום הרבה לא השתנה. אנחנו עושים מעט מאוד גילוי מוקדם, מעט מדי לטעמי. יש ממוגרפיה שהיא מאוד well established, וזה קשור הרבה מאוד בלובי שיש לנושא הזה, ולהשקעה שיש בזה, ותוצאה מכך יש לזה גם היענות, והדבר הזה בהחלט הוריד שיעורי תמותה ותחלואה משמעותית אצל נשים, וזה טוב. והלוואי וזה יכול היה להיות גם בתחומים אחרים שהם לא פחות קטלניים, כמו למשל המחלה הקרדיו-וסקולרית וסרטנים נוספים. אנחנו תמיד עושים את ההבחנה מאוחר מדי, כמעט בכל תחום. גם במחלה קרדיו-וסקולרית וגם בסרטן, אנחנו תמיד מגיעים לחולה שהוא כבר סימפטומטי. זה ברוב המוחץ של המקרים. הטיפולים שאנחנו נותנים הם טיפולים די ברוטליים לטעמי, עדיין, אם נדבר על כימותרפיה ורדיותרפיה ואפילו אנטיביוטיקה, ובוודאי הפעולות הניתוחיות שאנחנו קוראים להן מין אינבייזיב, דוחפים שלושה קתטרים לתוך בטן של בן אדם, עושים פעולה לפרוסקופית וקוראים לזה פעולה מין אינבזיבית. אז נכון שיחסית לפתיחת בטן זו פעולה הרבה יותר קטנה ופחות טראומטית, אבל היא עדיין פעולה אינבזיבית, כנ"ל לגבי צנתור, כנ"ל לגבי טיפולים רדיותרפיים ועוד. גם את המעקב שאנחנו עושים, אנחנו עושים בצורה די פולשנית, עושים ביופסיות, עושים פעולות די מכאיבות, ואנחנו היינו רוצים להיות במקום אחר, ואני חושב שאנחנו צריכים להיות במקום אחר. אז אנחנו צריכים פשוט להסיט את הטבלה שמאלה, לעשות הרבה יותר סקרינינג, לגלות מחלות בשלב הרבה יותר מוקדם, פרסימפטומטי, לעשות את ההבחנה לפני שהחולה סימפטומטי, ברמה מולקולרית, שנוכל לכמת את המחלה, כן? לעשות הדמיה שהיא כל גופית, לא הדמיה שהיא לפי איבר או לפי מערכת, אלא ממש הדמיה כל גופית, לטפל בצורה מין אינבזיבית אמיתית. זאת אומרת שהטיפולים הכירורגיים, ואני אדבר על זה בהמשך, יהיו באמת, באמת, עם נזק סביבתי מינימלי, הייתי רוצה אפסי, הייתי רוצה לראות טיפולים תרופתיים שהם טרגטד. זה לא שאתה שופך דלי של אנטיביוטיקה על חולה בתקווה שמשהו יגיע להשקדים או לשלפוחית השתן, אלא תיתן טיפול שיגיע לאן שצריך להגיע, כנ"ל בכל מצב חולני, ושהמעקב יהיה כנ"ל כמותי וברמה מולקולרית, ושנוכל להיות משוכנעים שהמחלה אכן נעלמה, ונוכל גם להדגים את זה, ולא כמו היום שאנחנו יודעים שהרבה פעמים גם בטכנולוגיות מאוד מתקדמות שקיימות היום, אנחנו מגלים לצערנו מאוחר יותר שמה שחשבנו שנעלם פתאום מופיע שנית אחרי שנה או שנתיים. אז מה קורה היום? יש לנו היום אמצעים של הדמיה, אני אדבר בעיקר על CT, כיוון שאני איש של CT ואני לא רוצה לקפח שום אמצעי הדמיה אחר, יש MRI ואולטרסאונד ורופאה גרעינית
ועוד, ויש הייבריד אימג'ינג, אבל CT הוא עדיין, ואני מעריך שיהיה גם ב-15 שנים הקרובות, הבקבון של אימג'ינג, ואי אפשר יהיה בלעדיו להרבה זמן, ולכן אני אקח אותו בתור מודל, ויש בו גם כמה דברים שדרכם אפשר להראות לכם מה הייתי מצפה, ומה אפשר אולי לעשות יותר טוב ממה שאנחנו עושים היום. אז המיוחד ב-CT שהוא קומפריאנסיב, ואתה יכול לסרוק בן אדם מכף רגל ועד הבוין ב-5 שניות היום, ברזולוציה של עד שליש מילימטר, שזה כמעט יותר ממה שאנחנו צריכים. אפשר גם לעשות את זה דרך אגב ב-MRI, ברזולוציה קצת פחותה, אבל בלא מחיר של קרינה. אנחנו עושים בדיקות שהן מאוד מדויקות. זאת אומרת, היכולות הפרדה שלנו של נגעים היא מאוד גבוהה. אנחנו מזהים נגעים בגודל של מילימטר ולפעמים פחות, גם ב-MRI, גם ב-CT וגם באולטרסאונד. יש לנו היום יכולת לעשות מה שנקרא hybrid imaging, לקחת טכנולוגיה שנותנת אנטומיה טובה וטכנולוגיה שנותנת פיזיולוגיה ופתופיזיולוגיה ולשלב ביניהם ואז לראות תהליך ולתת לו גם איזשהו הסבר אם זה תהליך גידולי או תהליך דלקתי וכולי. אנחנו היום יכולים גם לעשות הדמיה פונקציונלית, זה אתם תראו בהמשך, אני לא אתעכב על זה, אבל אנחנו יכולים להסתכל על איברים וגם לראות בתוכם תהליכים כמו זרימה ועוד פעילויות מטאבוליות שנותנות לנו אינדיקציה על מה מתרחש שם. ויש יותר ויותר שימוש במה שנקרא Image Guided Therapy, טיפולים מונחי הדמיה. מכף רגל ועד ראש יש מערכות שיודעות לטפל במוח ובחזה ובשלד, והכל תחת הדמיה, בוודאי כל הביופסיות וניקוזים, הכל נעשה תחת ההדמיה. אנחנו כל כך מהירים שאנחנו יכולים להקפיא תמונה באופן מעשי, אז זה CT של ראש צוואר של ילד שעבר חבלה, וחשבו שהוא נחבל בצוואר שלו, ואתם רואים שכיוון שהבדיקה כל כך קצרה, אנחנו תופסים שהוא בוכה, אבל התמונה יוצאת ללא תזוזה, וזה היתרון שכבר קיים בהדמיה הקיימת. אני רוצה לומר ש-CT חשוב גם מהטעם הפשוט שהוא נמצא בכל בית חולים, לפחות שניים, ונמצא גם בקהילה, והוא בעצם הכלי הכי משמעותי נכון לרגע זה בטיפול בחולה משמעותי. יש פה וריטי של אנשים, יש פה הרבה מאוד אנשים שיודעים הרבה יותר ממני על הרבה מאוד דברים שאני מציג פה, ויש אנשים שאני מניח לא יודעים הרבה הדמיה, אז הסרטון הזה שהכין לי איזה סטודנט נחמד, הוא מציג, ראיתם, תמונה כל גופית, אנחנו יכולים לראות את המוח, אנחנו יכולים לראות סטרוק, להעריך סטרוק בתוך המוח, לדעת מה החלק שעדיין viable, אנחנו יכולים להוציא את הלב מתוך בית החזה, להסתכל בנפרד על כל הורי כלילי, לראות את הלב בתנועה, כן, בלי לשים סכין על הגוף. בקיצור, אנחנו יכולים לעשות life autopsy מאוד מאוד מדויקת, כן, ואנחנו אפילו לוקחים את זה, חושבים לקחת את זה לעולם של לימוד של סטודנטים. אנחנו יכולים להיכנס לכל איבר, לכל צינור בגוף. בצורה וירטואלית, אם זה קנה, במקרה הזה, אם זה, תכף תראו, קולון, אנחנו יכולים להגיע למקומות שאנחנו מתקשים להגיע עם האמצעים הרגילים, הצינורות, האנדוסקופים למיניהם. להערכתי הפעולות הווירטואליות הן פחות טראומטיות, והרבה פעמים הן גם ביי פרודקט של מה שאנחנו עושים in any way. אנחנו יכולים לעשות זיהוי ממוחשב של חלק מהפתולוגיות, לנסות לאפיין אותן, ואנחנו יכולים לעשות מסעות בתוך הצנרת של כלי הדם, שזה הדבר שהכי מרתק אותי. אז למבוגרים שבינינו שראו את המסע המופלא, אני חושב זה היה באמצע שנות ה-60, כן, אז היום אנחנו יכולים לעשות מסע כזה בקלות רבה, כן?
בנתיב של כלי הדם. ואני ביקשתי בשנת 2004, ביקשו לי לתת הרצאה על life autopsy without complication, אז אמרתי אני אדגים איך אפשר לנסוע בתוך הצנרת של האורקים אצל הילדה הזאת, שזו ילדה שסובלת מטקייסו, ואנחנו עוברים דרך הצירויות שאי אפשר לעבור שם עם צנטר. כן, אז המסע הזה התחיל בקרסול בצד שמאל והסתיים בקרוטיס בצד ימין. אנחנו נגיע לזה אחר כך. אנחנו עושים hybrid imaging בכמויות הולכות וגדלות, כלומר בזה PET-CT, וה-PET-CT יודע לקחת יודע לקחת בדיקה שהיא אני קצת דילגתי, סליחה. לקחת בדיקה שהיא CT, לעשות לה קפלינג עם בדיקה של רפואה גרעינית, וכשאנחנו מסתכלים, זה אדם שלם, אתם רואים ראש, כתפיים, חזה, לב, מעיים, כן? ופה יש איזושהי מסה, אני מספר לכם במיצר, במדיאסטינום, כן? וכשאנחנו מצרפים את זה לפט, אז אנחנו רואים שיש פה מסה מאוד בוהקת, שלא צריכים להיות רופא גדול כדי להבין שזה לא בסדר. אז אם אנחנו אומרים לכם שבוהק זה לא בסדר, אז כל אחד, גם ליימן, יודע שזה לא בסדר. אני עסק טיפה אחורה. פשוט דילגתי. אוקיי. אנחנו יכולים לראות הכל מאור לאור, מאור לאור, אצל הילדה הזאת שהייתה עוברת צנתורים חוזרים ונשנים כל פעם שהיו חושבים לעשות לה משהו או להעריך את המחלה של המחלה. טקייסו זו מחלה של כלי דם שהיא רב מערכתית, והיא פוגעת בכלי דם לאורך כל הגוף, וכל פעם היו מסנתרים אותה עד שאנחנו הגענו ליכולת לעשות סריקות כל גופיות כאלו, והסריקות האלה בנויות מבדיקת ה-CT הזו, כן? בדיקת ה-CT הזו נתנה לנו את מה שראינו קודם. אנחנו יכולים בלחיצת כפתור להוציא המון אינפורמציה מהווליום הזה, להסתכל על הלב, להסתכל על כלי דם, להסתכל על הריאות, להסתכל על היחסים בין הלב והריאות, להסתכל על הכלי דם בצוואר ובמוח ואת היחסים שלהם עם הגולגולת. אנחנו יכולים לקחת חולה כמעט מחוסר הכרה או מחוסר הכרה באי שקט מחדר מיון, כן, אתם רואים, יש לו מסכה של חמצן על הפנים, כן, ואנחנו רוצים לדעת, לדוגמה, זאת הרבה פעמים שאלה שנשאלת, אם יש לו חבלה בעורקים של הצוואר, כן, כי זה מצב חירום שדורש התערבות, ואנחנו לא צריכים הרבה, הבדיקה לוקחת שניות ספורות, הזרקה של חומר ניגוד, ויש לנו פה הכל, ובעזרתו האדיבה של חבר טוב שלי מפיליפס מערכות רפואיות, אז אני ביקשתי ממנו לעשות טיול בתוך כלי הדם, לא רק להיכנס לתוך כלי הדם, אלא גם להיכנס לתוך המוח ולראות אם יש שם התרחשות. אין פה שום דבר, אני פשוט רציתי להדגים כמה בקלות אנחנו יכולים לראות וכמה זה מתסכל, שאני לא יכול לקחת את הדאטה סט הזה ולהפעיל בתוכו משהו, אלא אני עדיין, כדי לעשות פה משהו, אני צריך להיות מאוד מאוד פולשני. אז הנה אנחנו נכנסים פה בקלות לתוך כלי הדם, ואנחנו עולים לתוך המוח, בתוך עורק התרדמה. אנחנו נמצאים עכשיו בעורק התרדמה המשותף, הקרוטיס, תכף נגיע להתפצלות, נעבור אותה, ניכנס לתוך הגולגולת, ואנחנו יכולים להמשיך ולשייט שם. הנה זאת ההתפצלות, אנחנו עולים למעלה, ואתם רואים שתכף תראו שהלומן הזה הולך ונעשה צר וצר וצר, ואנחנו יכולים להגיע לכלי דם שהם בקוטר של מילימטר ופחות, ואם נשפר את הרזולוציה אפשר גם פחות מזה. פה כבר היינו, מה הבעיות שלנו? ואני פונה אליכם כיוון שיש לי אנשים שאני משתף איתם פעולה כבר הרבה שנים, נגיד בפקולטה למחשבים, בראייה ממוחשבת במיוחד, והם עוזרים לנו לפתח רעיונות איך לטפל בכמות העצומה של דאטה שאנחנו מקבלים, כי הבדיקות הללו, הכל גופיות האלו, מייצרות הרבה יותר אינפורמציה ממה שאנחנו מסוגלים לטפל בה.
כי אני נוהג לטפל ולהתייחס למה ששואלים אותי. שואלים אותי, יש אירוע מוחי, אין אירוע מוחי, יש דיסקציה, יש אירוע לבבי, יש שבר, יש גידול. אז אני עונה, יש או אין, ומסתכל כמובן, אבל יש כל כך הרבה יותר אינפורמציה. אנחנו יכולים ללמוד, לדוגמה, מה מסת השריר של הבן אדם, כמה שומן יש לו, מה מסת העצם שלו, מה המצב התזונתי שלו. אנחנו, ולדעתי, לדעתי אנחנו הרבה מאוד מחמיצים מחוסר היכולת שלנו לנתח את מה שאנחנו רואים, כי יש כמות כמעט בלתי נתפסת של אינפורמציה לאיבוד. ובשביל זה אנחנו צריכים את העזרה של אנשים חכמים ממני, שידעו לקחת את האינפורמציה הזאת, אני אצביע עליהם מה הם צריכים, והם יעזרו לי לנתח אותה בשיטות מתקדמות ובדיספליי נוח. אז אני רואה המון, והרבה פעמים אני מתקשה להבין מה אני רואה. אני רואה גידולים או קשריות בגודל של מילימטר, ואני צריך לנחש שזה שפיר או ממיר, ויש לי כל מיני שיטות די פרימיטיביות, די גשטלטיות, שהן לא מבוססות מספיק, ואני הייתי מאוד רוצה שהחוכמה של אנשי מחשבים, של ראייה מחשבת, של בינה מלאכותית, יעזרו לי להבין מה אני רואה, ואני חושב שגם זה אפשר. והדבר הכי חשוב זה הנושא של התערבות. הנושא של התערבות, לעשות דברים בצורה אופטימלית, לא כמו שאנחנו עושים היום, לדעתי, בצורה סאב-אופטימלית. מה יקרה בעתיד הקרוב? בעתיד הקרוב אנחנו נשפר מהירות, נשפר דיוק, נטפל בנושא הקרינה שהוא נושא מטריד, כן? במיוחד שחלק הארי של ההדמיה המשמעותית נעשה ב-CT ושם יש כמויות נכבדות של קרינה, אז הנושא הזה מטופל, מטופל יפה לדעתי, וימשיך להיות מטופל. לא נצליח לקבל תמונות בלי קרינה בכלל, אבל נצליח לקבל תמונות עם הרבה פחות קרינה ממה שאנחנו משתמשים היום. אנחנו נעבור בהדרגה מהדמיה דו-ממדית להדמיה תלת-ממדית. אנחנו חיים במקצוע מאוד שמרני, רפואה. אנשים מאוד מאוד מתקשים לעשות את המעבר ממה שהם מכירים לדברים חדשים. אני מקווה שהסטודנטים שילמדו בתחנות עבודה שיודעות לייצר תמונות תלת-ממדיות, שהרבה יותר טבעי להסתכל עליהם והרבה יותר נכון להסתכל עליהם והרבה יותר קל לעשות איתם אינטגרציה, ועם הנבדק ועם הרופא המטפל יהפכו להיות הכלי העיקרי שאנחנו עובדים איתו, כי זה הרבה יותר נכון לדעתי. אנחנו נעבור יותר ויותר למה שנקרא פיוז'ן, שיש לנו בדיקות MRI ונוקלר מדיסין, CT ונוקלר מדיסין וכולי, ששם אנחנו יכולים לראות בנוסף לאנטומיה מצוינת גם פתופיזיולוגיה. אז אמרנו היבריד אימג'ינג, סקרינינג. בדיקות סקר שאמרתי הן בעיקר ממוגרפיה, הולכות ומתפתחות. יש את הטרנד הזה בעולם המערבי שנקרא worried and wealthy, אנשים מגיעים לגיל מסוים ואומרים אוקיי, אני בריא, מרגיש טוב, יש לי חיים מצוינים, אני רוצה לחיות forever, ואיך אני אעשה את זה, איך אני אוודא שאין לי אחד מהקילרים הגדולים, מחלה קרדיו-וסקולרית, סרטן הרמונית והריאה אצל גבר, קולון, אצל אישה, שד וכו', איך אני מברר את זה? אז אני מעריך שהעניין הזה של סקרינינג ילך ויתפתח. המניעה העיקרית עכשיו זה נושא של קרינה ועלות, אבל זה בהחלט נכון לעשות, כי ככל שאנחנו מגלים תהליך פתולוגי מוקדם יותר, היכולת שלנו להתמודד איתו גבוהה יותר. יש בעיה שאני זהיתי ושל קומפליינס. אני גיליתי, ולא להפתעתי, שלדוגמה, קל לי מאוד לגייס אנשים לעשות סקרינינג של מחלה קרדיו-וסקולרית. למה? כי בפרספציה של האוכלוסייה, זה מחלה ברת טיפול. זה מחלה שלא הופך אותך לקריפל, ואם אתה מטפל בה בזמן, הצלת את חייך, ואף אחד לא רואה לך שום דבר חיצוני. אם אני מגלה שיש לך סרטן, הלך עליך, אז גם אם אני אעזור לך, זה נורא, ויש הרבה מאוד אנשים שלא רוצים לדעת שיש להם סרטן, כי להערכתם אין להם סיכוי לנצל ממנו. אז הם מעדיפים לא לדעת. יש בזה גם אמת, כי הרבה פעמים אתה מודיע לבן אדם שיש לו סרטן לבלב, נניח שנתיים קודם, אז מה עשית? פשוט הפכת אותו לאומלל שנתיים לפני שהוא צריך לדעת שהוא הולך למות
וזה גם שאלה גדולה, וזה שוב מחזיר אותי לנושא של זיהוי מוקדם אמיתי, ממש מוקדם, וטיפולים הרבה יותר טובים ממה שיש לנו היום להציע בחלק גדול של המחלות. הנושא של non-invasive coronary imaging, אני אומר אותו בנפרד. יושבים פה אנשים נכבדים מהתחום הקרדיולוגי, ואני אומר להם, הנה, מעל הבמה, שאבחון של המחלה, של היצרות הקורונרית צריך להיות מבוצע בצורה לא פולשנית, it's about time. אני חושב שגם הם מבינים את זה. אני אומר את זה בנפרד, בגלל שזה נתח כל כך חשוב בבאג'ט של הלסקר, שהוא ראוי לתשומת לב מיוחדת. אני יודע שבארצות הברית מוציאים משהו כמו 60 מיליארד דולר בשנה על צינטורים. אז אני חושב שאם יעברו לנון-אינבייזיב ויורידו עלות נניח מ-100 ל-20, יחסכו הרבה כסף ויעשו הרבה פחות פעולות מיותרות בהמשך. ומצד שני, יגיעו לחולים הנכונים הרבה יותר מוקדם ויטפלו בהם הרבה יותר נכון. Image Guided Therapy, RF, קריאו, פוקוס אולטרסאונד, לאפ, אנדוסקופי, הכל. יהיה יותר ויותר, אני עדיין קורא לכל הפעולות האלה פעולות אלימות. RF אבליישן, קריאותרפי, פוקוס אולטרסאונד, לאפ, פעולות מכאיבות. פעולות מכאיבות והן פעולות פולשניות והן לא מין אינבייזיב. נדבר על נושא של, האבחון הממוחשב. מה שאתם רואים פה זה מודליטי, מערכת פאקס ותחנות עבודה וצפייה. באופן רגיל, בדיקה נוסעת מהמודליטי, מהסיטי, מהאולטרסאונד, מהצילום אל הפאקס, ועוברת לפענוח בתחנות הפענוח השונות, והמודל שאנחנו מציעים כבר לפני 10 שנים כדי להתגבר על זה בצורה יותר אלגנטית, זה לעשות את הדבר הבא, שבדרך אל התחנות צפייה, הבדיקה עוברת עיבוד ממוחשב ונוסעת כשהיא כבר מעובדת לצפייה. גם חוסך זמן, גם משמש כמו second reader, ובוודאי יכול בעתיד לעזור מאוד בטיפול של העומס הבלתי נסבל שיש על המפענחים. דוגמה, חברה קיימת שנקראת ארקדיה, שחלק מהאנשים שהשתתפו בהקמה שלה ובייצור התוכנה הזאת, זה אנשים שבאו מהטכניון ומה-IBM, וגם אני הייתי מעורב בזה. והתוכנה הזאת יודעת לקחת בדיקת CT ולזהות יצירות כלילית וגם לדווח עליה וגם לשלוח אותה לתוך הרשת וגם לשלוח אותה לטלפון וגם לתת התראה וכו' וכו', שאני חושב שאת המודל הזה צריך לאמץ בעוד שורה ארוכה של מצבים מסכני חיים. מה יהיה בעתיד הרחוק להערכתי? בעתיד הרחוק אנחנו נראה יותר ויותר פרסימפטום דיאגנוז, עתיד רחוק, לא יודע כמה רחוק, האופק מתקצר כל הזמן בעולם המחשבים, ואני לא יודע אם אני מדבר על 10 שנים או 15 שנים או אולי פחות. אנחנו נראה ונזהה תהליכים בצורה מקומטת וברמה מולקולרית, נטפל בהם באותה צורה עם מינימום collateral damage, וכך גם יהיה follow-up. נראה יותר ויותר שימוש ב-computed aided diagnosis, אין מנוס מזה. נוכל לעשות tissue specific diagnosis, לראות תהליך כשהוא מאוד קטן ולקרוא לו בשם, והכי חשוב, הכי חשוב, זה שניתן טיפול שהוא יהיה כמו smart bomb therapy. מאוד מתסכל אותי לראות מה קורה מסביבי. אני נמצא 2 סנטימטר מעל הלזיה בכבד, ולוקח לי לפעמים 20 דקות כדי לפגוע בה, ויושב לו איזה מישהו בנורס קרוליינה ומכניס טיל לתוך מערה שנמצאת 10,000 קילומטר משם, לתוך חור של מטר. אז זה נראה לי בלתי מתקבל על הדעת שלי כל כך קשה להגיע לנגע בכבד.
פשוט יש איזשהו גאפ בין העולם הרפואי ומה שמתרחש בחוץ, וזה נובע הרבה מהשמרנות שלנו, אבל גם מגורמים אחרים. מה הניסיון שלי בשיתוף פעולה עם התעשייה, עם הסטארט-אפ? בתעשייה יש מעט מאוד גופים שיש להם את הרצון להבין באמת מה הצרכים שלנו. יש לי הרבה פעמים רושם שהתעשייה באה אלינו עם כל מיני רעיונות פנטסטיים ומנסה למכור לנו אותם בכוח. אני אקח את זה בכלל ממקום אחר. אתם יודעים, יש עולם התרופות, יש תרופות מצוינות, וברגע שנגמר הפטנט, ראה איזה פלא, מופיעה תרופה חדשה. למה? כי ליצרן כבר לא משתלם למכור את התרופה המצוינת הקודמת, אז הוא מוכר את התרופה השנייה, שהיא איזשהו טאג נוסף, רק כדי לפמפם כסף. אז זה טוב מבחינת העשייתית, לי זה מאוד מפריע. אין שום מדיניות ממשלתית בנושא של, של, של באמת טיפול אמיתי בבעיות שאני דיברתי עליהן, והמדינה מבחינתה עסוקה בכיבוי שרפות בלבד. להשיג כסף לדברים שהם לא מייצרי כסף מיידי, זה כמעט בלתי אפשרי, בלתי אפשרי. יש המון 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 ידע בתחום הזה של דימות באזור חיפה. יש 3 בתי חולים, יש טכניון, יש אוניברסיטה, יש תעשייה אדירה מסביב שעוסקת בתחום הזה, והגישה אליה בסך הכל די נוחה, רק הרבה פעמים אף אחד לא יודע שהשני קיים, וזה אחת הסיבות שאנחנו נמצאים פה היום. היצרנים הגדולים, הוונדורס, פיליפס, GE, סימנס, טושיבה, כולם עסוקים בדבר אחד, נוסעות מטוסים שנוסעות, ויש להם באג'נדה רק דבר אחד, לשמור על תקציב, לעשות רווח, לא להיכנס לכל מיני הרפתקאות, ובוודאי לא לקחת סיכונים מיותרים, כדי להתחיל משהו שהוא לא משהו שמישהו יאהב מחר, כן, איזה ונצ'ר קפיטל, כן, אז אתה צריך פשוט ללכת ולאסוף את האנשים ברחוב, ו-HMH זה חבר מביא חבר. אתה יושב עם מישהו, מגלגלים רעיון, ובזמנך החופשי, בתקציבך האישי, אתה מפלס את דרכך עם הרבה מאוד תסכולים. ולדוגמה, ברמה של מדינה, ופה אני אומר שזה המקום. אקדמיה, אני חושב, אקדמיה יכולה לעשות הכל. אז לדוגמה, אני מעורב במחקר אבולוציוני שהנושא שלו, התפקיד של הסמטר. יש מסטרנט שיושב בתל אביב ובודק מה התפקיד של הסנטר אצל בני אדם, ומסתבר, גיליתי להפתעתי, שהסנטר לא היה לנו תמיד סנטר, ולהומו סאפיינס הוא הראשון שיש לו סנטר, ולסנטר כנראה יש איזשהו תפקיד, אז זה נחמד לעשות מחקר אקדמי. אבל אני הייתי רוצה שהמחקר האקדמי יתעסק למשל במשהו שהוא נורא לא סקסי ונקרא רפואה מונעת. אני כבר מסיים. רפואה מונעת, זה אף אחד לא אוהב רפואה מונעת, כולם אוהבים רפואה קורטיבית שיש בה הרבה disposables. אז להשיג כסף לרפואה מונעת אי אפשר, גם אם זה מאוד נכון לעשות, ולהשיג כסף לדברים שהם לא תמיד מועילים הרבה, הרבה פעמים קל מאוד להשיג, וזה מתסכל, זה גיליתי בשופינג שעשיתי בין venture capitals למיניהם ותעשייה וכולי. אנחנו מתעסקים ברפואה, בטכנולוגיה שהיא בדרך כלל 20 שנה יותר זקנה מהטכנולוגיה למשל שנמצאת בצבא. וזה לא הצלחתי להבין, אז חלק מזה אני מבין שזה עניין של הרגולטור שלנו, שהוא מאוד נוקשה, אם זה ה-FDA, ועוד כל מיני גופים רגולטורים שמאוד מאוד תוקעים כל התפתחות, גם אם נראה על פניו שהדברים אין בהם סכנה, בכל זאת מתעקשים, וזה גורם לזה שאנחנו היום, אני עושה הערכות לשיטות, נניח לגיידד תרפי, באמצעים שהם בני 20 שנה ויותר. הייתי מאוד רוצה את האקדמיה, הרבה יותר מעורבת בדברים שהם טיפה אלטרואיסטיים, אבל מאוד מאוד
מועילים ברמה של מדינה. הייתי רוצה לצמצם את הגאפ, את הרווח בין הקצב התפתחות של מה שקורה ברפואה ובין השאר. אתה רואה בעולם של המחשבים ושל הצבא, אתה רואה התפתחויות פשוט מדהימות, ואצלנו תרדמת. אני מחפש אנשים שחולמים, שחושבים מחוץ לקופסה, שלא חושבים כמו כולם, שהם לא דוגמטיים, שיחלמו, שלא יעשו sleep walk. ואני שוב חוזר למסע המופלא. אני הייתי רוצה להגיע למצב שאני נכנס לתוך הדבר הזה ומנווט פעולה, משחרר סטנט, זורק כימותרפיה. שם אני רוצה להיות, שאני רואה הכל ואני לא יכול לעשות שום דבר, אני יכול לעשות מעט מדי. תודה רבה.